אתם יודעים, לא מעט אנשים, וזה לא סיפור אהבה, סוג של, כן, בעצם זה סיפור אהבה גם. אנשים בארץ מרגישים נורא נוח ככה להגיע, תגיד, רמי, מה העניינים, מה קורה? זה, למה לא הסתובבת יותר מהר? אבל גם זה נורא נורא מעניין אותם, תמיד מישהו אומר, תגיד לי, השיר הזה, השיר הזה אין כמוה, איך כתבת את השיר הזה? זה מסקרן אותם. והאמת היא שזאת השאלה שהכי אי אפשר לענות. כאילו, איך, זה כאילו נולד, שיר נולד, זה באמת כאילו תינוק פתאום. כמו השיר של יונתן, של יונתן גפן, איך שיר נולד, כמו תינוק. זה לא חייב להיות שיר. לא כתבתי אותו, כן? אבל זה באמת תינוק נולד. ואז באותו רגע אני אבא, נורא אחראי כזה, נורא מתייחס לזה ברצינות, ככה, מה קורה עם זה? כאילו צריך לאט לאט לגדל אותו, לאט לפתח אותו, שיגדל, שיהיה בריא, שיהיה בסדר, כמו תינוק. ויום אחד, כמו כל התינוקות האלה, הוא גדל והוא עוזב את הבית. אז הוא הולך לדיסק, תקליט, לאן שהוא, כאילו הוא הולך, הוא כבר לא, כאילו הוא כבר לא שלי יותר, הוא יוצא החוצה. ואז אני שמח מצד אחד, אוף גוזל, שמח מצד אחד, ומצד שני זה כזה, כבר לא... ואז כאילו אנשים עוצרים אותי שוב ברחוב, נגיד סתם, לשיר הזה, פתאום זוג בא אליי ואומר לי, אתה יודע רמי, אין כמוה, זה השיר שלנו. עכשיו, אני מנומס, אתם יודעים, אתם מכירים, בן אדם מנומס, אני אומר תודה רבה, אבל בפנים אני פחות מנומס. אפילו מרכז עמק, מה זאת אומרת שיר שלכם? אני לא זוכר אתכם מסתובבים בלילות עם השיר הזה, מחזיקים אותו פה, שיעשה את הגרפס, אני לא זוכר, אני לא זוכר. אני הייתי שם, אני לא ראיתי את שני החבר'ס האלה שם מסתובבים. מה הם עשו? מה עשיתם? הלכתם לחנות דיסקים וקניתם את הדיסק הזו שלכם? הלכתם לחנות דיסקים, הורדתם אותו בקאזה? עכשיו זה שיר שלכם. עכשיו גם גיאוגרפית, גיאוגרפית השירים האלה כל כך הולכים רחוק ממני, כאילו, מקבל כל מיני דשים מוונצואלה, מהודו, מנפאל, מישהי חזרה מאיזה טרקינג כזה, רואים עליה עדיין את הכל, הכל כזה חוזרת, אני חיכיתי בשדה למישהו והיא מגיעה ואומרת, רמי, הייתי באיזה אשרם, ופתאום איזה מקום רחוק, פתאום שמעתי תפוחים ותמרים, והתגעגעתי הביתה, וזה... אז זה העניין, שאני לא אלך למקומות האלה, אבל הם מגיעים למקומות הרחוקים האלה, השירים האלה. אבל מצד שני, הם יודעים, כל הילדים האלה, שאם אני במרכז עיניו, ביום אהבה, מתייצב פה, גם הם, לא משנה, ונצואלה, לא משנה, הם התחתנו איתו, התגרשו עם איזשהו שיר, כולם יודעים שהם צריכים להתייצב פה במרכז עיניו בשעה 9, לא לאחר, ולעשות כבוד לאבא. אהבה, לא? אם תלך אל השוק, תראה אותה בוכה, אישה יפה בין הפירות, מוציאה עוד ממחתה, האוכלים לצועקים, מה קרה לך חמודה, זה אהובי שלא רוצה, הוא מצא לו נערה, אז קחי לך תפוחים ותמרים, המתיקי את יומך, הוא לא שווה את הכאב שמתרוצץ אצלך בלב. היא אוהבת את האיש שלא אוהב אותה, שמלת פרחים ולחיים שושנים לך לא מספיקים, אתה רוצה אישה פלקט בלי ניסיון חיים, אתה רוצה ילדה נערה פועה ולקמתי, קחי לך תפוחים ותמרים,
המתיקי את יומך, הוא לא שווה את הכאב שמתרוצץ אצלך בלב. נה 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 בין דוכני שווקים, שאתה תרצה אותה אהובה רק שנוח ומתאים. אז קחי לך תפוחים ותמרים, המתיקי את יומך, הוא לא שווה את הכאב שמתרוצץ אצלך בלב. קחי שמתרוצץ אצלך בלב.